בעיר טיאנג'ין שבסין מתפקד אחד מגדולי מרכזי ההשתלות בסין, שאנחנו יודעים בוודאות ממחקר שנעשה רק ופורסם רק לאחרונה, שמבצע ככל הנראה למעלה מ-5,000 ניתוחי השתלות רק במרכז הבודד הזה, כאשר הדיווח הרשמי הוא שבכל רחבי סין כולה מתרחשים לכאורה רק 10,000 ניתוחי השתלה. מרכז ההשתלות בטיאנג'ין הוא אחד הגדולים והנפשעים ביותר בתחום הזה, ושמו יצא לשמצה בכל רחבי קהילת המשתלים הבינלאומית. מה שקורה פה באותו העיר בסין זה פשוט שואה, סוג של שואה, והעולם לא צריך לשתוק ולחפש רק את האינטרס שלו האישי. צריך ממש פה להרים כל זעקה ענקית, ממש ענקית. אם אנחנו ניצור פעולה בעירנו, נפסיק את השיתוף פעולה עם העיר התאומה הזאת, ועוד ערים בעולם בטח יש להם שיתוף פעולה עם ערים תאומות, יפסיקו את השיתוף פעולה, וזה יוודא לתקשורת ויעשה רעש בעולם, כנראה שזה ייתן את אותותיו ויפסיקו את העוול שנעשה.